איתנו באולפן נעמה צובל, מדריכת הורים למתבגרים ולגיל הרך. שלום נעמה. שלום, בוקר טוב. אז כולנו שמחים בילדים, ילדים זה שמחה וזה נהדר, אבל לפעמים הם מסבים לנו ככה כמה אתגרים, כמו למשל הילדים הקטנים שלנו שמתעקשים שהם רוצים רק את זה או רק את ההורה הזה והזה. מה עושים איתם, נעמה? תושיעי אותנו. אז קודם כל אני חייבת להגיד שזה קיים כל הזמן וזה בסדר. הרבה הורים באים אליי עם השאלה הזאת. והם חושבים שהם היחידים. והם נורא מתוסכלים באמת, גם כן. הרבה מאוד נעלבים. אז אני רגע מתמקדת בילדים באמת בגיל הרך. אז תמיד כשיש איזשהו עניין עם ילדים בגיל הרך, אני אומרת, קודם כל צריך רגע להבין מה העניין הרגשי או מה גורם לילד להתנהג כמו שהוא מתנהג, לפני שאני רצה לתקן את ההתנהגות הזאת. כן. כי הרבה פעמים ההתנהגות עצמה היא ביטוי למשהו. עכשיו, הרבה פעמים, אפילו נגיד, אני אגיד, אוקיי, אמהות ואבות, ונגיד, אמא אומרת לי, מה, אני כל היום בבית עם הילד, ולקחתי, והכנתי, והבאתי, והסעתי, והכל, ואז אבא בא, ואני כבר לא קיימת, ואני נורא נעלבת. אז אפשר גם לשאול את הילד גם למה הוא מעדיף, וגם להבין. הוא בילה הרגע כל היום עם אמא שלו, ועכשיו הוא מתגעגע לאבא שלו, שרק הגיע הביתה. והוא נורא נורא רוצה שהוא עכשיו יהיה איתו. עכשיו, אני אומרת תמיד בצורה כאילו מצחיקה, הילד הוא לא האחמה של הבית, הוא לא אמור לארגן את המשמרות מי עושה מה. ועדיין, אפשר, כשאפשר, בואו רגע נהיה עם הילד ונבין אם אנחנו יכולים לבוא לקראתו. כשאנחנו אומרים לילד זה נורא מעליב אותי, או תראה אם אני נעלבה, זה נורא לא יפה. אז קודם כל, יש פה לילד איזשהו, אומרים לפעמים כוח, מניפולציה, אני לא חושבת שילדים עושים את זה במקום רע, אבל הם כן מבינים, יש כאן משהו שאני יכול לעשות. יש כפתור שאפשר ללחוץ עליו וזה עובד. נכון. וואי וואי, כמה שאני יכולה לדבר על זה. קודם כל, אנחנו לא נעלבים. זאת אומרת, אם נגיד גם האמא בבית וגם אבא, ופתאום הילד אומר שהוא רוצה שאבא וזה אפשרי, יאללה, בכיף. זאת אומרת, אם זאת האווירה, אז בכיף. אם לא אפשרי, אז צריך להגיד, להסביר, זה כרגע לא אפשרי, אולי אפשרי ש... או נגיד, למה בכלל אתה רוצה שאבא יקלח? פתאום נבין שזה משהו קטן, כי הוא שר איזה שיר, כי הוא עושה ככה, יאללה, אני אעשה את זה בכיף. עכשיו צריך, אני מדברת הרבה פעמים על שיחת הכנה עם הילדים. מה זה אומר? שיחת הכנה זה לפני שאנחנו יודעים שיש משהו שגורר המון ויכוחים. נסיעה, עלייה מהגינה הביתה, לא משנה מה. כן. אני מכינה את הילד מה היה עד עכשיו, מה היה מעכשיו, בהתאם לגיל שלו. נכון, המון פעמים בערב, אתה נורא רוצה שאבא, ואבא לא יכול, ואז אני נעלבת, ואז אתה בוכה, ואתה לא מוכן להיכנס למקלחת, ויש לנו לא נעים. מה שהולך להיות מעכשיו, כשאפשר אנחנו נשאל אותך, כשאי אפשר תדע שאבא או אני, אנחנו נעשה את זה. ואחר כך נמצא עוד משהו כיף לעשות, כשיהיה לך כיף, הרי חשוב שזה לא יהיה אנחנו נגד הילדים, זה כולם ביחד. כן. השאלה היא בעצם, נעמה, מתי, אם אפשר בכלל לדעת, מתי נכון לוותר ולהגיד לו, אנחנו זורמים איתך בבקשות שלך, ברצון שלך, ומתי אנחנו מוותרים ומביאים עלינו את הבלגן הבא, מזכיר לפעמים סכסוכים אחרים. אז שאלה טובה. קודם כל, כשאפשר, זאת אומרת, אם אני לא אעלב ואפשר, אז יאללה בכיף. עכשיו, אני גם אומרת המון פעמים, חשוב מאוד לראות איך אנחנו מוותרים לילדים, שעדיין אנחנו מנהלים את האירוע, אבל בכיף. אני יכולה להגיד, ילד, טוב, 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 בסדר, בסדר, אוקיי, אין ברירה, אז בסדר. ואני יכולה להגיד לו, תראה, אני רואה שזה ממש ממש חשוב לך, אז אוקיי, אז אנחנו נחליף. זאת אומרת, ברגע שאנחנו גם מראים לילדים שאנחנו שולטים בזה, אבל עדיין לוקחים את הדעה שלהם בחשבון. הוא עכשיו בסך הכל ילד שרוצה שאבא יקלח אותו. אין פה איזה משהו שהוא מאוד מאוד דרמטי. כן. ויכול להיות גם שיש לו סיבה כלשהי, אז אם אפשר, למה לא? ואם אי אפשר, אז פה הוא יצטרך להבין שזה לא אפשרי. נכון. לסיום אני אשאל אותך, הדבר הזה מסתבך הרבה יותר כשאמא ואבא לא גרים באותו בית, במקרה של גירושין למשל, ואז זה הרבה יותר חמור. אני רוצה להיות אצל אמא, להיות אצל אבא. איך פותרים את זה במשפט? אז במשפט. קודם כל מאוד מאוד חשוב, זה באמת נושא גדול שאני עובדת עליו הרבה. קודם כל מאוד חשוב אחידות הורית. עשר שניות, אל תבלי את עצמך. אחידות הורית זה אומר שגם כשאנחנו בשני בתים שונים, זה בסדר שבבית אחד יהיה את החוקים האלה, ובבית אחד יהיה את החוקים האלה, ושההורים יגבו אחד את השני. וגם פה, אם עכשיו הילדים נמצאים לצורך העניין בבית של האבא, והם נורא רוצים להתקשר לאמא, אז חשוב מאוד שזה יהיה ממש בסדר, כי זה בסך הכל ילד שרוצה, לא, עכשיו אתה פה, אז למה אתה צריך להתקשר לשם? כן. צריך לדעת
יודעת שיש את החוקים פה ויש את החוקים פה, ושאם ההורים לא באותו, אז בסדר, אז שאתה הולך לאבא רק תזכור שזה ככה, ויהיה גיבוי, שההורים אפילו ישאלו את הילד, אולי אתה רוצה להתקשר לאבא או אמא להגיד לילה טוב, או בוא נשאל מה דאטה. ברגע שהילדים ירגישו שיש להם שני הורים, וזה לא משהו שנוגד, והם צריכים להחליט כל הזמן, וזה חשוב מאוד, וכמובן גם ההורים פה בתפקיד מאוד משמעותי. נכון, יש פה ילדים שנקלעו לסיטואציה קשה של שני בתים, ואנחנו צריכים כמה שיותר לתת להם את ההרגשה שעדיין יש להם אבא ואמא, והם בטח לא צריכים להחליט מי צודק. ממש כך. אני יכול 5 שניות לפני שאתה חותם את הפרק הזה? עברו לך 5 שניות. כן, בבקשה. אני רוצה להגיד שבסופו של יום צריך גם לחזק לטעמי את אבא ואת אמא, כי בסוף זה הכל נוגע בביטחון העצמי שלהם. ההחלטה להעלב או לא להעלב ממה שאומר אותו ילד, זה החלטה של ההורה. ואם ההורה מספיק חזק ובטוח בעצמו, אומר, אין בעיה, מותיק, אתה רוצה שאבא יקלב? אתה רוצה שאני אנהג? אתה רוצה ש... אם ההורה מספיק בטוח בעצמו ובקשר עם הילד, שום דבר מאותם הדברים שדיברנו לא יכול לפגוע בו. אלי, כשאתה אומר דברים כל כך יפים וחכמים, אני מוכן לתת לך כמה דקות אפילו בעניינים האלה. אני סיימתי כבר. נעמה צובל, מדריכת הורים למתבגרים ולגיל הרך, תודה רבה לך שהיית פה. תודה רבה לך. ושנראה רק דברים טובים מהילדים שלנו. תודה.